מלמדים אותנו לחזור על שם הלקוח כדי להפוך אותו להיות חבר שלנו, ואז יהיה לנו קל למכור לו. אני לוטן סגל, הבעלים של המרכז תהליך המכירה הישראלי, מומחה לשיפור מערכי מכירות בחברות וארגונים. ישנם שני סוגים של מיתוסים בעולם שאנחנו מכירים. סוג אחד זה מיתוסים שמעולם לא היו נכונים. כל הפרסים X, כל הרומנים Y, כל הבלונדיניות, נעצור כאן. הסוג השני של המיתוסים זה מיתוסים שהיו נכונים פעם, אבל נכון להיום הם כבר לא נכונים. לדוגמה, עד שנת 1886, 100% מאוניות העולם היו עשויות מאיזה חומר? מעץ. למה? מהסיבה הפשוטה שעץ צף על פני המים. נכון להיום אין אוניית עץ אחת פעילה בעולם. כל האוניות עשויות מפלדה. איך זה יכול להיות? הרי אם ניקח פלדה ונזרוק למים, היא תשקע. נכון, אבל באו מהנדסים, וראו שאם הם בונים צורה גיאומטרית מסוימת, ביחד עם העובדה שהם קולים מספיק אוויר בבטן האונייה, אנחנו מקבלים אונייה חזקה מאוד. ואנחנו מרוויחים כאן אונייה עמידה שמחזיקה לאורך שנים, דורשת תחזוקה יותר קטנה, יכולה לסחוב מסעות יותר כבדים וכו' וכו'. כשהיינו קטנים והרגשנו לא טוב וכאב לנו הגרון, היינו מגיעים לרופא, הוא היה מכריז שאנחנו מקוררים, והיה אומר להורים שלנו לא לתת לנו שום דבר קר לאכול בשבוע-שבועיים הקרובים. נכון להיום אנחנו מגיעים עם הילדים שלנו שכואב להם הגרון, ומה הרופא אומר? מסתובב אל הקטנצ'יק ואומר, חמודי, קיבלת חופשי שבועי לאכול את כל הקרטיבים והגלידות שאתה רוצה. מיתוסים דינם להתנפץ. אם נחזור לעובדה של מה שמלמדים אותנו על שם הלקוח, קודם כל אחד, זה לא באמת הופך אותם לחברים, לא נעשה שום מחקר בתחום וברור לכם שזה לא נכון. 2, אנחנו גם לא באמת רוצים למכור לחברים שלנו, כי במקרה שפספסנו משהו עם לקוח, אז איבדנו במקרה הגרוע לקוח. אם עשינו את זה עם חבר, זה עלול לעלות לנו בחברות איתו. ואם אנחנו נסתכל, אם אני יושב מול לקוח שקוראים לו שלומי, ואני אומר לו, אז מה שרציתי להגיד לך שלומי, זה שאם תסתכל על הצעת המחיר שלומי, ותבדוק שלומי את כל 4 הסעיפים שלומי שמתעסקים במחיר שלומי כבר לא איתנו, הוא ברח. הוא קלט שאנחנו מוכרים. למעשה, אפשר לזהות את טיב הקשר בינינו לבין הצד השני לפי 4 רמות של טיבי קשר. הרמה הראשונה זה הכינויים הגנריים, אחי, גיסנו, גיבור, אח שלו וכו'. הרמה השנייה זה כל הכינויים בדרך כלל בינו לבינה, בובי, שמופי וכו' וכו'. הרמה השלישית, החברים היותר טובים שלנו, זה החברים שמדברים איתנו בפעולות, נכון? תזוז משם, אתה מסתיר את זה, תביא את זה וכו'. והסוג הרביעי, החברים המאוד מאוד קרובים שלנו, הם מדברים איתנו אפילו לא בפעולות ולא במילים, הם לא משקיעים בנו מילים, הם מדברים איתנו בעברות. נכון, זה כבר נשמע כמו גן חיות, זה החברים הקרובים. למעשה, כשאשתי קוראת לי לוטן, אני יודע שיש איזושהי ילדה איפשהו בראשון לציון שיכול להיות שנשכחה באחד הגנים ואני לא רוצה כרגע להצביע על האשם. יש לי אפילו חוק שאומר שם שווה אשם. בכלל, אם נחשוב על זה, למה לנו למכור לחברים? הרי יש אין ספור פתגמים שנכתבו בנושא, נכון? לא לערבב עסקים וחברים וכו' וכו'. חוץ מזה, דרך אגב, שגם למכור לחבר, מעבר לזה שזה גם מאוד קשה, זה גם מסוכן. כי אם לקוח ירגיש מקופח במקרה כזה או אחר, אז במקרה הגרוע איבדנו לקוח. אבל אם חבר ירגיש מקופח, יכול להיות שנשנה פה בחברות איתו. אז מה כן צריך לעשות במקום לקרוא ללקוח בשם? מה שצריך לעשות זה פשוט לפעול כמו מקצוען, לזהות מי הלקוח שעומד מולנו, מה הצרכים והרצונות שלו, מה הצורה הכי נכונה לדבר אליו, איזה מילים מוכרות והכנה מוקדמת אני יכול לעשות כדי להתחיל את הפגישה ממקום הרבה יותר נכון וכו'. אהבתם את הטיפ? אני ממליץ לכם להיכנס לאתר שלנו, של המרכז תהליך המכירה הישראלי, ולהוריד את המדריך החינמי שכתבתי, שנקרא ניפוץ המיתוסים הגדולים ביותר בתחום המכירות. תוכלו לאשר לנו את הפרטים ולהיכנס למועדון הלקוחות שלנו, ולעשות לנו גם לייק בעמוד הפייסבוק, ואז תוכלו לקבל מדי שבוע כלים פרקטיים במכירות.